מוריי ורבותיי, הגמרא במסכת יבמות מביאה מחלוקת מפורסמת רבי עקיבא ורבי יהושע. רבי עקיבא מגדולי התנאים, מעתיקי השמועה, גדול העולם שבזכותו אנחנו קיימים היום. אם יש נותן תורה שבכתב משה רבנו, יש נותן תורה שבעל פה זה רבי עקיבא. והיה לו מחלוקת עם רבי יהושע, במה נחלקו? על הפסוק שאומר שלמה המלך, בבוקר זרע זרעך ולערב תנח ידיך, שלא תדע איזה מהם יוכשר. מחלוקת איך להבין את הפסוק. רבי יהושע אומר, הפסוק הזה מדבר בילדים. בן אדם מתחתן גם כשהוא כבר זקן, ואי לו ילדים יותר טובים. חזק וברוך. רבי יהושע אומר, שלמה המלך התכוון לומר לך, תשמע, אף פעם אל תתייאש. אדם, ברוך השם, היה צעיר, נשא אישה, קיים פריה ורבייה, הוליד ילדים, השתבח שם עולם נפלא. אבל הגיע לגיל מופלג יותר, לגיל השלישי, מה שקוראים היום. והוא כבר קיים את המצווה, הוא עשה פריה ורבייה. אומר לו רבי יהושע, בבוקר זרע זרעך, אבל גם לערב אל תנח ידיך. למה? אולי... אתה לא יודע איזה מהם יוכשר. לך תדע מי יהיה, הבנים האלה טובים יותר, אלה טובים פחות. איך אתה יכול לדעת? למה תיקח סיכון? אז גם בערב, אל תלך עדיך, תישא אישה גם לעת זקנה, ותולד ממנה ילדים. כמו שמספרים על החכם צבי. חכם צבי, הוא היה אשכנזי. כן, הוא למד את כל המבטאים, הכל של הספרדים. איך קוראים לאשכנזי חכם? רבי. היה באמסטרדם. אמסטרדם, תראו איפה זה? הולנד, היו שם שתי רבנים, שתי קהילות היה שם, קהילה ספרדית וקהילה אשכנזית. הרב של הספרדים היה רבי שמואל אבוהב, צדיק תלמיד חכם גדול. עמיתו הרב אשכנזי היה חכם צבי, רבי צבי עמדין. איך יכול להיות שאתה קורא לרב אשכנזי חכם? זה רבי צריך לקרוא לו. טוב. הוא אהב את הספרדים, גם את המנהגים של הספרדים. מי שרואה את היעבץ, בנו של החכם צבי בהלכות פסח, איך הוא משבח את הספרדים, פלא פלאים. כיוון שהאשכנזים מחמירים בכל מיני דברים בפסח, מצה שרויה ועוד כהנה וכהנה, והיעבץ בשם אביו מתקיף אותו שם חזק מאוד. אז לגודל הערצתו הגדולה לספרדים, קראו לו חכם, כמו הספרדים. הוא, עליו השלום, היה הרב של אמסטרדם כאמור, והתאלמן, לא עליכם ולא עלינו, בגיל צעיר. הייתה שמה אחד הבחורות בעיר שלו, שהייתה בחורה, איך אומרים, מסודרת, חבל על הזמן. אלא מסודר טוב. אבל אף אחד לא רצה להתחתן איתה. לא תעלה עליהם. למה? היא תשלוט. חוץ מכבודכם, יצא עליה איזה קול. שם ישמור. טוב? היא ראתה שהיא כבר עוברת גיל 30 פלוס. מה עושים? בצר לה, הלכה לרב של העיר. כבוד הרב, אתה הרב של העיר. תגשה. אל תדאגי, אני אתחתן. תסדר את השידוך פה. חכם הכין פה את השיעור, אני רואה. אשריך, בלי עין הרע. טוב, מה עשה חכם צבי? אתה יודע מה, אני ארשום לך מכתב. לכל אנשי העיר, הרי אני מאשר בזאת, שהגברת, פלונית, אלמונית, כשרה לבוא בקהל. וכל הקולות, יחדלון הקולות, דברים בטלים. פרסם, עשה פשקבילים בכל העיר. אבל אתם יודעים, לצערנו... זה היה יותר גרוע.
יהודים ששומעים דברים כאלה, אומרים, איזה אינטרס יש לרב, חס וחלילה. תראו כמה צריך להיזהר. בסופו של יום, אחרי כמה חודשים, חוזרת לרב, כבוד הרב, שום דבר. אומר לה, איך יכול להיות? אני יוצאתי מכתב, בדקתי את הדברים. זה אובה פרח, אין פה כלום. אמר לו, כבוד הרב, אתה חייב לקום ולעשות מעשה. אמר לה, הרב, תראה, אני בן 80. מה את רוצה שאני אעשה? בן 80. בערך. תתחתן איתו, מה? אמרת לו, הרב, תשמע, אתה חייב לקום ולעשות מעשה. מה לעשות? בכבוד, אני פנויה, ואתה גם? ענבי הגפן, וענבי הגפן דבר נאה, הוא מתכוון. איזה יופי, השתבח שם לעד. בסדר? שומע את זה החכם צבי. אמר, רגע, אנחנו למדנו במסכת יבמות דף סמך בית הדף היומי, שיטת רבי יהושע. בבוקר זרז הרחה, ולהראות את הנכדך, הרבי יהושע אמר שזה מדובר בבנים. קם והתחתן איתה. איזה יופי. השתבח שם עולד. אם הרב של העיר התחתן איתה, זאת אומרת שכל מה שיצא עד עכשיו כל עליה זה דברים בטלים, כי הרב עשה מעשה לשאת את הגברת המכובדת, ובוודאי שכל מה שהיה עד כאן זה סתם רננה והוצאת לה, זה השם ישמור. השתבח שם עולד. אחרי שנה, בשעה טובה ומוצלחת, הגיע הזמן של הברית מילה. מה קרה בברית מילה? הרב של העיר נולד לו בן לזקנותו, השתבח שמונד, איזה יופי. האימא של הבן בחדר, הכנות לפני הברית, להעניק את התינוק וכן הלאה. אז הרב אומר, תביאו את התינוק, רוצים למול. הולכים לחדר, סגור. תביא את התינוק, רוצים ברית מילה. אמרת להם, לא, אני לא נותן את התינוק. אין ברית מילה, לא נותנת את התינוק. לא, תגבו. טוב, ניסו לדבב אותה, לדבר ליבה. תקראו לרב, שאבא של התינוק יבוא לפה. טוב? חכם זה יום המועש לזאת, מה, הכל בסדר אצלה? גם התחתנתי איתה בגיל 80 וגם עושה בעיות, עכשיו ברית מילה, תביא את התינוק. מגיע הרב, מקיש בדלת, תיכנס. אומרת לו, תשמע כבוד הרב, נכון שעשית מעשה גדול, התחתן איתי, וכל הכבוד לך, אשריך. ברוך השם, זכינו לבן. אבל תשמע, אני מבקש ממך, את תבטיח לי משהו. למה אני צריכה לסבול שהתחתנתי איתך בגיל 80? מה יקרה מחר? כבוד הרב, אתה רוצה את הבן לברית מילה? אמרו לו, בטח, כולם מחכים. אם אתה מבטיח לי שתישאר עד הבר מצווה, תקבל את התינוק. אם לא, אין ברית מילה. הוא קובע, הוא יכול להגיד מתי ימות בכלל. איך הוא מבטיח דבר כזה? אמר לה חכם צבי, חבל שלא ביקשת עד החתונה, אני אמר כעד הבר מצווה. וואו. אמר לה חכם צבי, קיבלת. תקבלי. וככה היה. מי זה היה הבן הזה שנולד לחכם צבי? רבי יעקב בן צבי עמדין. מי שנקרא יעבץ. אחד מגדולי גדולי האחרונים. לפני כן היה לו ילדים? אחרי הבר מצווה, היה לו, כן. מי? יעבץ, הבן של החכם צבי. אחרי הבר מצווה, כמו שהוא אמר. יענו, אם היית אומרת... 13 שנה אחת. יכול להיות שהם שרה גם 120. רואים מפה שמה שאמר רבי יהושע, אתה לא יכול לדעת איזה מהם יוכשר. והמעשה הזה מוכיח כאלף עדים. אם חס ושלום אולי מתחתן איתה, לא היה לנו את היעבץ בעולם. מגדולי האחרונים, יש לו ספרים, פשוט היעבץ, יש לו מורוקציה על אורח חיים, גאון עולם. כל זה קיבלנו בזכות זה שחכם צבי עליו השלום, לעת זקנותו, קיים את דברי רבי יהושע. אם ככה שיטת רבי יהושע, שאסור להתייאש. גם אם אדם לעת זקנותו מקים בית פעם שנייה, מה שקוראים היום סיבוב שני, הוא לא יכול לדעת איזה מהם יוכשר.
אבל רבי עקיבא לא הסכים עם רבי יהושע. רבי עקיבא אומר, זה לא מדובר על הילדים שלך. אנחנו אנשים מבוגרים כבר סבו. אתה לא יכול לתת בנכד. מה, אני אחליף לו? אני... פעלה לו זבלנות. זה התפקיד של האישה. חילי תביאו את הנקי. תחילה אומרים שהאבא של הרב שרגא, ברוך שרגא, הוא היה בן 80, שהתחתן עם אישה בת 40, ונולדו לה שני בנים. מי הרב ברוך שרגא עצמו? אבא שלו היה בן 80, שהתחתן עם... יש לו דודים מבוגרים, גברים. הנה, זו דוגמה חיה. הרב ברוך שרגא בא לאבא שהיה בגיל 80. אבא של הרב שרגא היה בן 80, אשתו נפטרה, הוא התחתן עם אחד, קוראים לה מזל. את החברה של אמא שלי. יאללה מזל. ונולדו לו שני, הרב אליהו והרב ברוך. אם כן, רואים, רבותיי. הוא בא לארץ, אני זוכר אותה עוד מלפני... יפה מאוד. חזק וברוך. אם כן, רואים, רבותיי, שרבי עקיבא לא הסכים עם רבי יהושע. אז מה דרש רבי עקיבא? רבי עקיבא אומר, בבוקר עזרה זרעך ולערב תלח ידיך, זה לא בבנים, זה בתלמידים. אל תתייאש. גם אם היה לך הרבה תלמידים שהיית צעיר, והיה לך כוח, והיית רב, תלמיד חכם גדול, וכוחך במותניך השתבח שמונעד, מצוין. אבל לעת זקנה, אדם אומר לעת זקנה, מתי אעשה אנוכי אף לביתי? כמו שאמר יעקב אבינו. תן לי לשבת ללמוד בשקט. והקיבה אומר לא, גם לעת זקנה אתה צריך להעמיד הרבה הרבה תלמידים. למה? אתה לא יודע איזה מהם יוכשר. ועל זה מיד מספר את הגמרא. על זה מיד מספר את הגמרא שרבי עקיבא היה נאה דורש ונאה מקיים. זה מה שכתוב בפרקי אבות. הוא היה אומר. כל מקום שאתם רואים בפרקי אבות, הוא היה אומר, מה הכוונה? תמיד זה היה דבוק באמרה הזאת. לא רק זה, אם הוא בעצמו לא היה מקיים את זה, הוא לא היה אומר את זה. הוא היה אומר, זאת אומרת, הוא במציאות היה כזה, ואחר כך הוא דיבר על זה. אני ראיתי פירוש במדרש חכמים, שאומר יותר מזה. רק כשהוא הגיע למעלה הזאת שהוא היה אומר, ועלה עליה, ועבר את המעלה הזאת, רק אז הוא אמר את זה. אבל לפני שהוא התעלה מעל המעלה הזאת, הוא לא אמר את זה. אתם שומעים רבותיי? זה מה שחז"ל אומרים, יש נאה דורש, ונאה מקיים. לכן, בימים האלה קוראים פרקי אבות. למה? כי הימים האלה ימים שצריך להתחזק בעבודת המידות כהכנה לקבלת תורה. מי שלומד תורה ואין לו מידות טובות, אוי לו שהיה יותר טוב שתהפך שלייתו על פניו. שנאמר, נזם זהב ואף חזיר, אישה יפה ושרת אב, רחמנא ליצלן. תורה בלי מידות, זה לא הולך. לכן חוץ מכבודם של תלמידי רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא טבע את עלבונה של תורה, כי תורה בלי מידות זה לא תורה. ורבי עקיבא דרש שמדובר כאמור בתלמידים. אם העמדת תלמידים שאתה צעיר, תעמיד תלמידים לזקנותך ואל תתייאש. ומספר את הגמרא, לרבי עקיבא היה 20 תנא. 12,000 זוגות תלמידים, 24,000 סך הכל. למה התורה, הגמרא אומרת 12,000 זוגות ולא 24,000? כולם יודעים ש12,000 כפול 2 זה 24. היו חברותא ולא מסתדרים אחד בשני. איך אפשר חברותא אז לא מסתדרים? בשביל מה אתה לומד איתם אם אתה לא מסתדרים? לא מכבדים. אנחנו לא מבינים בדרגה של ה... נדבר על זה, בעזרת השם. לא מבינים בדרגה שלהם. ומה קרה? אומרת הגמרא, וכולם מתו בפרק אחד. מפסח ועד פרוס עצרת. מה זה פרוס? פרוסה. חודש כמה זה? חצי? 15. תוריד משבועות 15, איפה הגעת? למד דלת? בעומר. כולם מתו בפרק אחד? שם ישמור. כאילו עד שבועות? לא. עד למד דלת בעומר, כי כל דיני אבלות נפסקים בלמד דלת בעומר בגלל שהם פסקו למות ביום הזה. אז היה לנו כמה
כן? תוריד 15 יום משבועות, זה בדיוק למדל בעומר. וכולם מתו בר מינן בפרק אחד. זה לא שהם מתו חודש, הפסקה חודשיים ועוד פעם חודש. לא. כולם בפרק אחד. בימים האלה, בוא נעשה חשבון רבותיי, 24 אלף חלקי 33 יום, 34 יום, כמה ביום? 700. רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן. זה היה מגפה נוראית, ואיזה מיטה מתו, הגמרא אומרת. מיטה משונה, כתוב בתהילים, למוות תוצאות. יש בגימטריה תוצאות סוגי מיטה. הקלה שביניהם זה כמו שאתה מוציא שערה מחלב. איך זה? יוצא בשניות. כמל משחל בינית מחלבה. הקשה שבהם רחמנא ליצלן, יש לך צמר מסובך בתוך קוצים. אז כל האזור של צפת, מירון, שמה כולם מה? היו תלמידים בכל הארץ. בכל הארץ? כן, כן. אבל מסתם היו הרבה מהלוויות באותו מקום. ומה זה המיטה החמורה ביותר? הגמרא אומרת, זאת מיטת השכרה. שמתחילה במעיים ומסיימת בפה, השם ישמור. וזה כמו להוציא צמר גפן מקוצים, שזה מיטה בר מינן בעינויים הכי קשים ביותר. ותלמידי רבי עקיבא מתו בגלל, אומרת הגמרא, שלא נהגו כבוד זה בזה. והמהרש"א מסביר שמה שהם דיברו לשון הרע. פחד פחדים. כל יום 700-800 הלוויות ביום, איזה פחד. איך רבי עקיבא לא התמוטט רק מרוב עוגמת נפש? שהוא רואה את כל התלמידים שלו אחד אחרי השני, רחמנא ליצלן. הוא לא רואה את זה. ביחס לעבודת המידות וקנאה ושנאה ותחרות, אין אכזריות. כי ככל שאדם קרוב יותר לקדוש ברוך הוא, יש עליו רחמנא ליצלן תביעה יותר. כל הקדוש מחברו, חרב מחברו רחמנא ליצלן. וכולם מתו בפרק זמן הזה. במיטה הכי קשה. מגפה נוראית. הרב פלב, בחודש הזה, מה, לא דיברו על זה בלוויה. למה דווקא בחודש הזה, שואל רבי חיים? למה דווקא בחודש הזה? היו צריכים השנים לדעת שמתו 700 בגלל... מה, הם לא שינו את עצמם? אני אענה, שאלה טובה. קודם כל נענה למה דווקא בחודש הזה. כי הגמרא אומרת... אייר זה ראשי תיבות. הגמרא אומרת שכל תרופה שאדם לוקח בחודש אייר מועילה. כל שקיאני, שקיאני הכוונה תרופה, שיקוי, בלשון שיקוי, מהני בחודש אייר. למה בחודש הזה ירד? מה ירד בחודש אייר? המן. מה יש במן? לחם אבירים אכל איש. אל תקרא אבירים אלא איברים, שנפלא באיברים. מי שאכל מן, חוץ מהכבוד, היה צריך ללכת ל... למה? איך יכול להיות? זה נברא באיברים. זה נברא באיברים, זאת אומרת שאין לזה פסולת. זאת אומרת שזה לחם רוחני. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. אז זאת אומרת שזה גם מבריא את הגוף. אז בגלל שהמן ירד בחודש הזה, יש סגולה של רפואה בחודש הזה. אז אומר המהרש"א, בגלל שהם התנהגו שלא כדין, אז במקום שתהיה רפואה בחודש שהם מסוגל לרפואה, קרה ההפך בדיוק. דווקא בחודש שהם מסוגל לרפואה, בר מינן קרה בדיוק ההפך. הם התנהגו אשר לא כדת, חוץ מכבודם, ככה גם הקשר התנהג איתם. אני אספר לכם רבותיי, אין לנו כלום מהתורה שלהם. תארו לעצמכם, אם היה עוד 24 אלף תלמידים, איזה תורה הייתה לנו היום? התורה שלנו היום הייתה פי כמה וכמה. אולי היה יותר מסכתות. כלום, הקשר אומר, אני לא רוצה תורה שיש בה קנאה ושנאה ותחרות. מה זה שווה שאתה בא לשיעור תורה ואתה שונא את החבר שלך שיושב בידך רחמנא ליצלן? איזה תורה זאת? הוא רב עם אשתו, עם השכן, מישהו אמר לו משהו, החזיר לו פי עשר,
עקץ את אשתו ובא לשיעור תורה. איך אתם חושבים? איזה שיעור תורה זה? הוא אמר מילה לא טובה לאשתו, אשתו בוכה בבית, והוא בא לשיעור תורה. אתם יודעים מה כתוב בזוהר הקדוש? אתם מרשים לי להגיד לכם? בזוהר הקדוש כתוב, מי שהולך ללמוד תורה לא משנה מי הוא, ואשתו בבית מקפידה עליו, כל התורה שלו זה לסתרא אחרא. אז תראו רבותיי, כמה חשוב שלום בית, כמה חשוב הכבוד. מי שאומרת היום אל תלך, תבוא איתי לסופר, ילך לסופר, לא. אם זה חד פעמי כן. אם היא אומרת בכלל אל תלמד תורה, תעזוב. וכל העולם היה שמם. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה כלום מתורה שהן במידות. אמרנו למעלה, הוא היה אומר, אם הם לא היו שלמים במידות, לא היו כותבים את התורה שלהם. ותורה כזאת של תלמידי רבי עקיבא, שהוא לא רוצה. מה הגמר אומרת? והיה העולם שמם. ממה שמם? מתורה. מתורה. עולם בלי תורה זה עולם של כלום. לא שווה כלום. יש בתים ומגדלים וקשרים וטבע, כלום לא שווה בלי תורה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ שמתי. הגמרא מספרת על תלמיד אחד מה-24,000 תלמידים, שמההתנהגות שלו נלמד מה קרה שם. מי זה היה התלמיד הזה? מי יודע? רבי יהודה בן חס וחלילה. בן נחמיה, רבי יהודה בן נחמיה, קודש קודשים. רבי יהודה בן נחמיה. הגמרא מספרת שהוא היה אחד מהתלמידים של הרבי עקיבא בתוך ה-24,000, שיום אחד הוא בא לשיעור אצל רבי טרפון. רבי טרפון אומר הלכה, הוא לא מפסיק לדבר, זה נכנס. רבי יהודה נכנס, תחיל להיכנס. קושיה מפה, קושיה, רגע, תן לי, אני אסביר, רגע, תן לרב שיהיה בעיה. לא, קושיה מפה, תעתה הרעיה. ענה לו, המשיך לדבר רבי טרפון, שהיה רבו של רבי עקיבא, מרבותיו של רבי עקיבא. עוד פעם הוא מקשה לו. מקשה, רגע, תן, מקשה, הוא רוצה להראות לו שהוא גם, איך אומרים? מבין. חוכם. גבה. טוב, היה שם רבי עקיבא בצד, אומר לו רבי עקיבא לרבי יהודה מנחמיה, תמהני עליך, תמהני עליך, יתארך ימים. אם הוא יגמור את השנה שלו. ואומרת הגמרא, לשנה הבאה בא רבי עקיבא, שאל איפה רבי יהודה מנחמיה? אמרו לו, החזיר ציוד, שם ישמור. מה למדנו מפה? כשאדם לומד תורה בשביל לקנטר, להראות כביכול את חוכמתו, שם ישמור ויציל. תדעו רבותיי, תורה זה כוח גדול. אם אדם זוכה, זה שם חיים. אם אדם לא זוכה, זה נהיה שם המוות רחמנא ליצלן. תורה זה לא משחק. אם אדם לוקח את התורה ולומד אותה מתוך טהרת המידות, מתוך קדושה, מתוך אהבת ישראל אמיתית, התורה מרימה אותו למעלה. התורה זה יותר, על יהודי, הנשמה של יהודי זה יותר ממלכי השרת. זה אור החיים בפרשת שבוע שלנו. אור החיים הקדוש. אבל אם חס ושלום אדם בא ללמוד תורה עם מידות לא טובות, אז מה התורה עושה לו? התורה מתלבשת עליו במידות הרעות ומביאה אותו לאבדון. התורה תתנהג איתך כמו שאתה. תיהרת את עצמך, התורה תרומם אותך לשיא המעלות. חס ושלום, להפך להפך ברמינה. אז הנה ראיתם, רבי יהודה בן נחמיה זה היה הנצר היחיד, ומה קרה לו? ולא נשאר כלום מתלמידי רבי עקיבא. 24,000, והעולם היה שמם. ממשיכה הגמרא. עד שבא רבי עקיבא, וקיים הלכה למעשה את מה שהוא דרש. מה הוא דרש? בבוקר עזרה זרעך, ולערב אל תנח ידיך. אמר לו, זה לא כמו רבי יהושע. אלא מה לא מדבר רבי עקיבא? זה התלמידים. אני אשאל אתכם רבותיי, בינינו, אמרתם לפניכם, אנחנו ענינו, רבי חיים שאל, למה כולם לא למדו מוסר אחד מהשני? התשובה היא, נכון, הם ראו מה קורה, השם ישמור ולמדו מוסר,
עד כדי ככה הדברים... איך היה לא ראה את זה? אבי יקב, הוא סולב? בוודאי שהוא ראה. לא יקרה את זה, הוא הקפיד עליה. אני שואל אתכם, כשעכשיו יצא הלוויה שאחד התלמידים, מי הספיד? בעקיבא. ודאי רבי עקיבא. מה הוא אמר להם? מה רבי עקיבא אמר להם? החי וראי, תשאלו את המעשים, תראו מה קורה. עזר? אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים. דרך אגב, בזוהר הקדוש כתוב. כל שהם הרגישו שהם לא טועים. זה מקור ה... יכול להיות. אבל בזוהר הקדוש כתוב... הם היו משתנים, בטח שהם משתנים. בזוהר הקדוש כתוב ש24,000 תלמידים הם היו גלגול של 24,000 שמתו במגפה עם בנות מדיין. ומה היה האבון ביניהם? הם זכרו מה קרה בגלגול הקודם. אנחנו לא מבינים בדרגות שלהם, זה תנאים. אבל מה הם אמרו אחד לשני? אתה זוכר, היית עם זאתי, מה עשית? הוא אמר לו, כן, גם אתה. חס וחלילה. זה ודאי לא ברמה שלנו שאחד עקץ את השני, אנחנו לא מבינים. אבל בכל זאת, את המוסר חייבים ללמוד. והיה העולם שמם. ובא רבי עקיבא ואמר, תגידו לי לפני כן, במקום רבי עקיבא, מה בן אדם אחרי צריך לעשות? להרים ידיים. תגידי, ריבונו שלנו, מה אתה רוצה ממני? אני 24 אלף תלמידים, לקחת אותם, גמרנו, אני מקפל את הציוד, הולך לביתה, מקום שלי. נלך לדרום, רבי עקיבא אמר, לא. אתה לא יודע איזה ממוחשב. קם רבי עקיבא ולקח 5 תלמידים. רבי יהודה בר אלי, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי, ורבי אלעזר. ומהם יצא כל התורה שלנו. מהם יצא כל התורה שלנו. כי אם לא היה רבי עקיבא הולך ומעמיד את התלמידים האלה, חס וחלילה, לא היה היום עם ישראל, השם ישמעו. לכן, רבי עקיבא הגדיל לעשות בזה שלא התייאש, ודרש את הפסוק לטובה לגבי התלמידים, שצריך מכאן והלאה להעמיד תלמידים, שהתורה תתקיים בעם ישראל. עכשיו, אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו, תראו רבותיי, אתם רואים? 24,000 שהכרתם אותם, ראיתם מה קרה להם. עכשיו אתם, תיזהרו. אל תחזרו לטעות של אותם 24,000. תלמדו מוסר, ותלמדו יראה, ואל תחזרו על מעשיהם של אותם תלמידים. כי כל העולם עכשיו עומד עליכם. והגמרא מספרת על אחד מגדולי התלמידים של רבי עקיבא, קראו לו רבי יהודה בר אלי. הוא היה קדוש ונורא, קבור בעין זיתים בדרך לצפת. עוד מעט ההילולה שלו, ביחד עם רבי מאיר, שתיהם ביהודה לדייר. מה עשה רבי יהודה בר אלי? אמר, אני חייב לתקן את החטא של תלמידי רבי עקיבא ולהמשיך את הצוואה שציווה אותנו רבי עקיבא, כדי שלא יחזור אותה מגפה חלילה וחס. מה עשה? אמר, רבותיי, תלמידי היקרים, חייב ללמוד באחדות, באהבה, בכבוד. הגמרא אומרת, שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני, היא תתעלל. שקר החן והבל היופי זה דורו של חזקיה המלך. אישה יראת השם היא תתעלל זה דורו של רבי יהודה בר אלי. מי יותר טוב? חזקיה המלך. גם הוא עשה שלא תשתכח תורה מישראל. איך? נעצחר בבית המדרש ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה נדקר בחרב. חובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב מפני השמן שהדיק חזקיה בבתי מדרשיות שלמדו תורה. זה היה ליל הסדר. חזקיה אמר לקדוש ריבונו של עולם, עד כאן, אני עשיתי את שלי. הצבא
של סנחריב הקיף את ירושלים מכל הכיוונים. היה לו 185 אלף ראשי גייסות. עוד היום ינופף בציון. אמרו החיילים של סנחריב, מספיק שכל אחד, חוץ מהכבוד, יעשה יריקה כלפי ירושלים, מציפים את כל ירושלים. מחר בבוקר נעשה מלחמה, עכשיו אנחנו עייפים מהדרך. בלילה אומר חזקי המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו שם, אני עשיתי את מה שאני צריך לעשות, אני עולה לישון. את השאר אני משאיר לך. איך הוא יכול לישון בכלל בלילים, שהוא רואה כל העם ישראל וכו'? ביטחון, אמונה. אמר לקדוש ברוך הוא, מצוין, אתה עשית את שלך. ויבוא מלאך השם, ויח במחנה אשור. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא הרג אותם מיתה נוחה. מה עשה להם? גילה אוזנם לשמוע שירת מלאכי השרת. מתה, מתו מיתת נשיקה. למה מגיע להם? כי המלך שלהם דיבר טוב על ישראל. הוא לא ביזה את ארץ ישראל. אמר, אני הולך לכבוש ארץ טובה כמו שלכם. לכן כביכול זכו למיתה נוחה. חזקי המלך קם בבוקר, הוא רואה איזה יופי, עשו לי את העבודה. וכולם, והנה כולם בגרים מתים. השתבח שם נעד. אנחנו צריכים היום שיהיה ככה גם בעזה וגם בג'נין וגם בטול כרם וגם על כל שונאי ישראל. כן יעבדו כל אויביך השם. כן יעבדו כל אויביך השם ואוהביו, כי יצאת השמש בגבורתו. אז חזקיה מלך, תראו איזה ניסים קרא לו על ידי הקדוש ברוך הוא, עשה לידו תשועה כזאת גדולה. ומה כתוב? שקר החן והבל היופי, זה הדור של חזקי המלך? אלא חלילה וחס ויצדי כסוד עונה, אבל ביחס לרבי יהודה בר אליי, כן, זה שקר. למה? מה יש בי רבי יהודה בר אליי? אישה יראת השם איתי תלל, זה דורו של רבי יהודה בר אליי. למה? שהיו לומדים שישה בתלית אחת. אמר רבי יהודה בר אליי, אני חייב לתקן את החטא של תלמידי רבי עקיבא. החברים שלי היו שונאים אחד את השני, חוץ מכבודם. עכשיו אנחנו נעשה דבר כזה. שישה בתלית אחת. כמה זה תלית? של האדמו"רים זה 2 מטר, נכון? כמה הכי גדולה? כמה זה? 2 מטר נגיד. 2 מטר על 1.5 מטר. שישה אנשים לומדים בתלית אחת? כמה אפשר להיכנס? אמר רבי יהודה בר אליי, כשבאים ללמוד תורה, צריך להיות מתוך כבוד, מתוך אהבה, מתוך התחשבות הדדית. אנחנו נצטופף, נהיה כולנו תחת תלית אחת, לא, אף אחד לא מפריע לי. המקום של השני זה טוב גם לי. אני מצמצם בעצמי כדי גם לתת מקום לחברי. זה שיא אהבת חינם. לכן דורו של רבי יהודה בר אליי, זה בחינת אישה יראת אדוני, היא תתעלל. שהוא בא לתקן את החטא של תלמידי רבי עקיבא. לכן זכר רבי יהודה בר אליי שהוא היה ראש המדברים בכל מקום. רבי יהודה בר אליי היה ראש המדברים בכל מקום. עשו לו כבוד גדול. כמו שהגמרא במסכת שבת מספרת, שהיו רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אליי ורבי יוסי, יושבים ודנים בבית המדרש על מעשיה של אותה אומה הרומאים, הרשעים, הארורים. מה אמר רבי שמעון? בשביל עצמם לא עשו, לא בשבילם. עשו בשביל עצמם, לא בשבילם. כל מה שבנו הרומאים, קשרים ומגדלים ובתים, זה להעמיד בהם פריצות. נענה אחריו רבי יהודה ואמר, לא. לטובת עם ישראל הם עשו את זה. רבי יוסי היה שם גם, שתק. היה שם מלשין, קראו לו יהודה בן גרים. לא היה מלשין, הוא אמר לאשתו כתוב שם. וזה התגלגל, כמו אומר, אל תגיד כל דבר לאשתך. תפסיק לספר כאילו. ברגע שאתה... אל תספר לאישה כלום. זה נאמר, ברגע שאתה אומר לאישה, זה כמו שאמר... ופתחת את זה למקומות לא נכונים. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו.
תספר לה כלום, דבר לה, דברי תורת הרגע. אמת, אז זה נאמר ברגע שאמרת להשתנה, סיפרת על כל העולם. נכון, ידוע. עכשיו, 10 קביל של שיחה ירדו לעולם, וגם את האסירים לקחו בהשאלה. אם כן, מה אמרו שם, הגמרא מספרת? שמעו את זה במלכות, אמרו, רבי שמעון שגינה חוץ מכבודו יעריק. רבי יהודה ששיבח יעלה לגדולה, ואז הוא נהיה ראש המדברים בכל מקום. רבי יוסי ששתק יגלה לציפורי. רבי יהודה בר אלי, הוא הלך עם האמת שלו עד הסוף. הוא ראה שכביכול יצא משהו טוב. כביכול. אנחנו לא מבינים במחלוקת של רבי יהודה בר אלי ורבי שמעון. גם רבי יהודה סבל מהרומאים הרשעים. בוודאי. אבל ההבדל בהסתכלות בין רבי יהודה לרבי שמעון הייתה לראות את הטוב שבכל דבר. אפילו שהם רשעים גדולים. ככה הייתה דרכו של רבי יהודה בר אלי. אפילו שהם הרומאים רשעים גדולים, אולי יצא מזה משהו קטן טוב. שיבח. מה הראיה לזה? הגמרא במסכת גיטין נ"ז מספרת. מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק. מבני בניו של סיסרא, שמעיה ואבטליון. רבי שמואל בר שלת זה מהנכדים של סנחריב. אפשר להבין את זה? איך? רבי מאיר בן גרים, יצא מנירון קיסר. רבי עקיבא בן גרים. דוד המלך בן גרים. מה קורה פה? הקדוש ברוך הוא ראה כביכול שמאמן יצא משהו טוב. אז אנחנו כרגע מבינים שגם להמן כביכול, כביכול מגיע איזה שכר. רבי יהודה בר אלי הייתה באותה שיטה, לראות דבר טוב שיוצא מכל אדם. בסוגריים אני אומר רבותיי, אם אדם מתרגל במידות האלה של רבי יהודה בר אלי, לראות טוב בכל יהודי, לדון כל אדם לכף זכות, זה הבן אדם הכי מאושר בעולם. הבדן את חברך לכף זכות. בספרים הקדושים כתוב, כשאדם מלמד על חברו זכות, בשמיים שמים אותו במקום שנקרא קו זכות. והגמרא במסכת שבת מספרת שרבי אליעזר, אם יודע לי זה רבי אליעזר או קנוס, לא זוכר אחד משתיהם, אבא שלו או הבן, היה לו שדות והיה לו פועלים, ויום אחד פועל אחד שלו, אמר לה, תשמע, אני סיימתי לעבוד אצלך, שלח אותי הביתה, תן לי מה שמגיע. הוא אמר, אין לי כלום. תן לי פירות, אין לו כלום. תן לי זה, אין לי כלום. הלך. שום דבר מסכן. עבד אצלו שנים, יוצא בקירח. אחרי כמה ימים, אותו בן אדם מתאין את החמור שלו, ובא לאותו יהודי שעבד אצלו, אמר לו, תשמע, הנה הסחורה שלך. זה המשכורת שלך, חיים טובים. הוא אומר לו, רגע, אני מבקש ממך, יש לי שאלה לפני שאתה מקבל. מה חשבת עליי כשאמרתי לך, תלך בפחי נפש? בינינו, מה היינו חושבים עליו? הוא קבצן, הוא לא רגיש, הוא לא רוצה לשלם. אבל הוא חשב בדיוק הפוך עליו. רבי עקיבא אמר, אתה יודע מה חשבתי עליך? אני יודע שאתה עשיר גדול ולא חסר לך. אבל אמרתי, אולי הקדשת את כל הרכוש שלך לשמיים. אמר לו שבועה, חייך האמת כך היה הדבר. וכשם שדנת אותי לכף זכות, מהשמיים ידון אותך לכף זכות. כתוב בפרק דר רבי אליעזר, מי היה אותו בן אדם? עקיבא. לפני שנהיה רבי עקיבא. בזכות מה הוא נהיה רבי עקיבא? כי אלו מידות טובות. רחל, ביתו של כלב הסבוע. זה מה שהיא ראתה בעצם. מה היא הייתה? סליחה, משהו הסתובב לה?
את לוקחת את רועי הצאן של אבא שלך? את צריכה לקחת מישהו גדול. חיפשה מישהו עם מידות טובות. והיא זכתה. כל התורה שלנו היום, מה אמר רבי עקיבא? שלי ושלכם? שלה שלה. הכל של האישה. למה? היא שלחה אותו ללמוד תורה. אמרה, תשמעי אשתי, אני הולך ל-12 שנה. מתאים לך? היא אמרה לו, כן. סע לשלום. רבי עקיבא הצדיק, עומד במילה שלו. אחרי 12 שנה הוא חוזר, הוא בא להיכנס בדלת, הוא שומע את אשתו מדברת, אומרת, מה אם בעלי היה שומע לי? לא, רבה עם השכנה כתוב, ואז היא אמרה, הנה בעליך אפילו עזב אותך סבא. אני מקצר, אם בעלי היה שומע לי? אה, הפלטתי. הייתי שולחת אותו לא 12 שנה. לא, זה פרצה. עכשיו תגידו לי, פחות... טוב, תיכנס, תגיד שלום, תראה את האישה, תראה את הילד. מה קרה? לא ראית את אשתך, את הילדים 12 שנה, תיכנס, תגיד שלום אשתי, מה שלומך, הכל בסדר, איך החשבון בנק, הכל טוב? רבי עקיבא הסתובב, אחורה פנה, והלך לעוד 12 שנה. למה? למה הוא לא נכנס להגיד, שלום, אני חוזר? כי הוא ידע שזה מסוכן. חוץ מזה, כותבים רבותינו בעלי המוסר, אומרים, שיש הבדל 24 שלמים ל-12 פלוס 12. אז רואים מפה רבי עקיבא המידות שלו לדון לכף זכות. ומה הוא זכה? הוא זכה להתחתן עם רבי עקיבא, הוא זכה להעמיד תלמידים הרבה, הוא זכה להיות משה רבנו של התורה שבעל פה. כל התורה שלנו היום זה רבי עקיבא. הגמרא אומרת, סתם ספרה רבי שמעון, סתם ספרי, סתם מכילתא, סתם זה, וכולו הוא, הליבה, זה רבי עקיבא. כולם, כל התורה שלנו, כל התנאים, שסתם משנה או סתם ברייתא או סתם מכילתא כמותם, זה לפי רבי עקיבא. אז תדעו רבותיי, מי שרגיל... אבל לא עושים חילולה כמו לרבי שמעון בר יוחאי, ולא מעריכים אותו כמו רבי שמעון בר יוחאי, למה זה? אם הכל מרבי עקיבא, אז למה לא מעריכים אותו כמו שצריך? אני אענה. אבל לפני כן. מפה אנחנו למדים כמה זה גדול לימוד זכות. בסוגריים אני אומר, רבותיי, יש אנשים רשעים שאין מצווה לדון אותם לכף זכות, זה משהו אחר. גם זה צריך לראות בדיוק במה מדובר. אם אדם מנקה את הנגיעות שלו, אין דבר בעולם ואין שום סיבה שאי אפשר לו לדון את האדם לכף זכות. כן. אתם מכירים את הצדיק רבי אליעזר יצחק מברדיצ'וב? כן, הוא היה מלמד זכות על כל העם. יש אומרים שרק... עד מתי ישוע עכשיו? עד שבוע הרב, זה לא משנה. לא, זה בערך... 12 ו-20. בקיצור, עד שבוע הרב, לא משנה. יכול להיות עד אחד, שלא יהיה אחד בחר בחמישה. המנחה זה ב-12 ורבע, לא? ב-1 ורבע. מתי שיגיע הרב, לא משנה, עד מנחה. אז רבותיי, היקרים, השם עליכם תחיו, תזכו לחיים טובים וארוכים. אמן. אז אומר, רבי עקיבא, רבי אליעזר יצחק, היינו ברבי אליעזר יצחק מברדיצ'וב, שואלים שומרים בספרי החסידות. רק אתה אומר רבי אליעזר יצחק בן שרה שסה, זה מסוגל לכל הישועות. למה? רק הזכרת את השם שלו. איך הוא נקרא? סנגורם של ישראל. למה? תמיד ראה את הדבר הטוב שבהם. יום אחד הוא פותח את החלון אחרי התפילה. הוא מסתכל, שומו שמיים. הוא רואה יהודי, עגלון, טלית ותפילין, מתקן את הגלגל של העגלה. כל אדם אחר מה אומר? זה ככה? אין לו כבוד, מה זה? רבי אליעזר יצחק אמר לא, אפילו כשהוא מניח תפילין? אפילו שהוא עובד הוא מניח. הוא כביכול עוסק בענייני חולין. לימד זכות. לכן הוא נקרא סנגורם של ישראל. יש אומרים, אני ראיתי פעם באחד הספרים, שהוא נפטר עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועליכם. הנשמה שלו נהייתה מלאך, כמו המלאכים שיש אלו מימינים,
ואלו מסמילים בר מינן, הוא היה סנגורם של ישראל, נהיה מלאך שמאמץ זכות על עם ישראל, אין לך דבר בעולם. הוא לעולם לא ראה דבר רע באף יהודי. אין יהודי רע, חס וחלילה. אפילו אחד שישן בשבת, ואחד ש... ביום כיפורים אוכל, אז רואים מפה כמה חשוב, למה אנחנו עצרנו בנקודה הזאת שאנחנו רבותיי נתחזק. אדם רואה מישהו חנה לו, לקח לו את המקום חניה. מה קורה לו? אדם עולה, מישהו עשה לו, זה עשה, זה בנה, זה ככה. השכן אמר, מיד כבר אנשים, היצר רבה עושה לבן אדם, מביא לו מסקנות ומסקנות ומנפח, ואיפה מגיעים? רגע, תעצור. תן לו לקו זכות. אתם רוצים לשמוע סיפור? מותר לספר סיפור? אה? יאללה. וחיים, אפשר? אתה כהן, אז צריך... תראו מה זה, כמה חשוב ללמד זכות. היה יהודי ברמת גן. יש בגמרא כתוב יהודי עלם. אתם יודעים מה זה יהודי עלם? עלם. לא. אה? דעלים גבר. לא. עלם הכוונה... כל דעלים גבר. שאי אפשר להתעסק איתו. אי אפשר. הוא עלים. כשהוא בשטח, השם ישמור. זה המאפיה או העולם התחתון, השם מצילן. הוא, הבן אדם הזה היה עובד, היה לו מסעית של בטון. מסעית של בטון. והוא, היה לו בכניסה לרחוב, בבית המשותף, חניה פרטית. אוי ובוי, רחמנא ליצלן, לא עליכם, מי שבטעות יחנה שם, רחמנא ליצלן. טוב, כולם ידעו שזה יהודי עליו, אף אחד לא יתעסק איתו. אני מקצר את הסיפור. יום אחד הוא מגיע לבית, שחור בעיניים, רחמנא ליצלן. הוא רואה בחנייה שלו מכונית. זה סיפור אמיתי רבותיי. מכונית. מסתכל, משפשף בעין, אני רואה טוב? כן. מסתכל, אבל הוא לא שם לב. כשמסתכל יותר טוב, הוא רואה, זה מכונית חדשה. יש שם ניילונים בפנים, בתוך הכיסאות ככה. יפה, ככה. אמר ריבו, על דם עלה לו מעל הראש. אמר, מי העיז לעשות דבר כזה? החניה שלי! חצרו של אדם קונה לו. מי יעיז? זה היה גם פגיעה בכבוד, שיחנו בלי לבקש רשות. אמר, אני אלמד אותו מוסר. אני אחנך אותו, אני אראה לו מה זה. אמרנו שהוא היה נהג בשל מה? מה? מסעית בטון. בטון ישר, כל עליו בטון ימלא אותו. אמר, אני אחנך אותו. המכונית הזאת חדשה, ניילונים, מה? אני אסתדר איתו. הפעיל את הבטונדה שמה, כיוון את המשפך, איפה? על האוטו. על האוטו. עשה מלאכת בונה. מה זה מלאכת בונה בשבת? אם עכשיו יש לך בסיס דבר אסור, ושמת את זה מוקצה על הדבר, עשית את הבסיס דבר אסור, זה עכשיו כבר לא יכול להזיז את זה, יש אמור שזה משום בונה. קיבלת את הכלי במקום. עכשיו נרגע דעתו. איך אומרים? עכשיו הוא נרגע. קיבלתי אותו לקח. כן. טוב, אחרי שעשה מה שעשה, השתבח שמו לעד, עולה הבית. מבסוט, הולך לספר לאשתו, איזה יופי, תשמעי אשתי, עכשיו סגרתי חשבון, אני בטוח שמכאן ועלה ילמדו לקח. הוא מקיש בדלת, אף אחד לא פותח לו את הדלת. מה זה? מקיש עוד פעם, רוצה להיכנס, יש לי בשורה לספר לך, מה זה? אף אחד לא פותח את הדלת. מקרב את האוזן שלו לדלת, הוא שם, מה קרה? מה קרה? פותחים לו את הדלת? מזל טוב! בלונים, נצנצים, שרים לו, מוזיקה, זה לא היה ספירת עומר. עושים לו שמח! היום, יום... שמח! תודה רבה, אני מתרגש. טוב מאוד שהזכרת לי שהיום יש לי יום הולדת, איזה יופי! איזה יופי, יום הולדת שלי, שמח, מבסוט, רואה את החברים, את המשפחה, כולם באו לחגוג לו. באמצע יום הולדת, אשתו אומרת לו, אתה יודע, בעלי היקר,
קניתי לך מתנה ליום הולדת. אני יודע שאתה אוהב. וולבו. וולבו זה זול. פורשה. אז הבאתי לך. באמת? כן, קניתי לך מכונית חדשה. לא מגיע לך, אתה בעל כזה מסור. לא מגיע לך? הוא אומר, כן. בוא, בוא תסתכל. פתח את הטריס, תסתכל על המכונית שלך. איזה קנות לך. הנה, זה המפתחות. מה הייתה התגובה שלו באותו רגע? נקרע לו הלב. התקף לב. זה מה שחז"ל אומרים. רגזן לא עלתה לו אלא רגזנותו. לא נשארנו איזה כלום. רואים מפה, תעצור. מה אתה ממהר לדון לקו חובה? מי זה קודם? תדון לקו זכות. חז"ל אומרים, היה אדם שאבא שלו ציווה אותו לפני שהוא נפטר. אמר, תשמע, אני יודע שיש לך דם חם ואתה עצבני. אבל דבר אחד אני מבקש לך, גם אם מישהו יכעיס אותך בכעס הכי נורא בעולם, תלין את הכעס שלך לילה. תשמור אותו לילה אחד. יום אחד הוא יצא לדרכו, ואחרי שאמר לאשתו הוא יוצא לנסיעה לכמה שנים להביא פרנסה. כשהוא חוזר, הוא לא יודע לאשתו, לא היה אז, לא עליכם, לא וואטסאפ, ולא טלגרם ולא כלום. שום דבר לא היה. טוב? הוא בא לבית, הוא בא להיכנס, רואה אשתו, עם עוד גבר שם, מדברת, דברי חיבה, אמר ריבונו של העולם, אשתו חס ושלום ככה, עזב אותה לך לפרנסה והיא חס ושלום בוגדת, הוא כבר הוציא את הסכין, ורצה לעשות מה שרצה ונזכר. אבא שלי מה אמר? לילה. לינת לילה, אמר, לילה יחכה. מה הרוויח בלילה הזה? הציל את אשתו ואת הבן שלו. למה? כשהוא נכנס הביתה, אשתו אומרת לו, תכיר, זה הבן שלך. רק מה, הוא עזב אותו ילד קטן. הגדיים נהיו תיישים. הוא לא שם לב שזה הבן הקטן. מה נהיה? אבל הוא חשב שזה מי? זר. אז בזכות זה שאדם מלין את כעסו, הוא מנע שפיכות דמים. של מי? רחמנא ליצלן. לכן רבותיי, נלמד, נתחזק, אני ראשון, לדון לכף זכות. אל תמהר לשפוך קיטון. מה תרווח אם אתה עכשיו ראית משהו שיצבן אותך ומיד שחררת? אתה הולך בכביש, מי שצפצף לך אתה כבר יוצא עליו. רגע, למה? רבי עקיבא אמר, כל הדן את חברו לכף זכות, דנין אותו מהשמיים לכף זכות. זה קשה רבותיי. אבל מי שבא ללמוד תורה ומבין את החשיבות של הדברים ורואה סגולתם, מעלתם של אותם אלה שלומדים תורה מתוך יראה, מתוך מידות טובות, מתוך קדושה, אשרי מה שחלקו. וחס ושלום להפך, להפך. אתם יודעים מה קרה לאחיתופל, נכון? מה קרה לאחיתופל? הגמרא אומרת שהוא היה ראש הסנהדרין. זה לא כל היום אחד, קודם לו היום הגאון הגדול, לא, זה הגדולי העולם. מה הוא עשה? הוא לא אהב את דוד במרכאות. לא אהב אותו. אבשלום, הבן שלו, מרד בדוד. מי נתן לו עצה? מה אמר לו? תיקח את הפילגשים של האבא שלך, תעשה מה שתעשה. תראו איזה יצא. וגם כשדוד קרא השיטים, דוד המלך, כשהוא אמר לו, ידיך דמים מלאו, אתה לא בונה בית המקדש. אז אמר דוד המלך, אני לא בונה, לפחות אני יחפור את היסודות. חפר, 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 הגיע לאן? לאבן השתייה. נגע שמה, כל העולם התחיל לצוף מים. דוד המלך ראה שאוי ובוי, העולם הולך להיאבד. אמר, מי יודע עצה? להגיד לי מה לעשות. אחיתופל ידע ושתק. אמר, מי שלא יגלה יחנק. אז הוא גילה. אמר לו, תיקח ארץ, תכתוב שם מפורש, תזרוק. איך אתה אומר, ריבונו של עולם, כזה אדם,
גדול העולם, ומת בגיל 33 רחמנא ליצלן. ואיזה הרצאות הוא נותן? שמעתם הוא אמר לאבשלום? זה הגיוני? אלא מי שלומד תורה והמידות שלו הם לא בהתאם, התורה תעשה אצלו את הפעולה הפוכה, הוא שאמרו מההתחלה. אבל הוא הרג את עצמו. אחיתופל, מה קרה? כשהוא גילה שדוד המלך יחזור חזרה למקומו, אז הוא אמר, רגע, מורד במלכות מדינו, מיטה. וכל רכושו אל מי ילך? למלך. אז אמר, חבל. הלך למקום, חילק את הרכוש לילדים שלו וחנק את עצמו. השם ישמור. אבל אתה רואה, היה לנו עוד אחד, דואג האדומי. שתיהם היו גדולי העולם. מה קרה להם? לימוד תורה מחייב טהרת המידות. אנחנו בימים של פטירת רבי עקיבא, שחייבים כולנו, רבותיי, להתחזק בעבודת המידות, בידיעה שכשאתה בא לשיעור תורה, שאשתך תהיה שמחה בבית. כשאתה בא לשיעור תורה, אתה יודע שאתה לומד תורה, התורה היא ספוגה בך. התורה היא דרך חיים. לא שאדם לומד ומתנהג לא מתאים. אמרנו, נזם זהב ואף חזיר. אישה יפה ושרתה. מה זאת אומרת? זה זהב. הזהב הזה 80 קרט. אבל איפה זה? חוץ מכבודכם, באף של ברמינן. מה זה שווה? לכן רבותיי, צריך טהרת המידות. ללמוד תורה. להתפלל לקדוש ברוך הוא על זה. ללמוד מוסר. ריבונו של עולם, שהתורה תחדור בקרבנו, תעשה אותה לאנשים יותר טובים. רבי עקיבא, העולם היה שמן, לא היה כלום. עד היום 2000 שנה, אנחנו נהגים מנהגי אבלות, אין תספורת, אין גילוח, אין מוזיקה, אין חתונות, אין כלום. למה? רק בגלל דבר אחד, שלא נהגו תלמידי רבי עקיבא כבוד זה בזה. שהעולם היה שמן, שכמעט נחרב העולם, כי עולם בלי תורה זה לא עולם, אין קיום. נלמדנו אחי ורעי, כמה אדם צריך להיות כף זכות, כמה אדם צריך לדון את חברו לכף זכות. אותו מעשה שהגמרא סיפרה במסכת שבת, שאמרנו שאותו תלמיד זה היה רבי עקיבא, זה מה שגרם שאחר כך רחל הצדקת, אשתו של רבי עקיבא, לקחה אותו, וכולם אמרו לה את. ואבא שלה מה אמר? אני מדיר אותך מכל הנכסים. את לא מקבלת כלום. את לוקחת כזה. ועם כל זה, היא ידעה. ישנו על קש. ישנו על תבן. לא היה להם מה לאכול. אליהו הנביא בא. יש לך משהו בשבילנו? נתן את הקש שלו האחרון שנשאר. לכן, אחרי 24 שנה שהוא חוזר עם 24,000 תלמידים, אומר רבי עקיבא לתלמידים שלו, תניחו לה, שלי ושלכם שלו. בזכות מה זה? רבי עקיבא היה לו מידות טובות. וכשלרב שלך יש מידות טובות, ואתה התלמיד לא לומד, זה הכי גרוע. מה אומר הנביא מלאכי? כי שפתי כהן יבקשו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך האדוני צבאות הוא. דורשת הגמרא. אם הרב שלך דומה למלאך, תקבל תורה ממנו. ואם לא, אל תקבל תורה ממנו. זאת אומרת, רבי עקיבא, מה היה המוטו, מה היה הקו של רבי עקיבא? ואהבת לערכה כמוך. זה כלל גדול בתורה. הוא היה גדול. החכמים, התלמידי החכמים שעבדו את השם בקדושה וטהרה מתוך תורה מידות ותלמידיו. לכן רבותיי, נזכה להתחזק בימים האלה בעבודת המידות. וידוע שהימים האלה זה ימים של דין, השם ישמור. זה ימים שבהם אנחנו צריכים להתחזק בעבודת המידות, כדי שנזכה לקבלת התורה בחג השבועות מתוך קדושה, מתוך שמחה, מתוך טהרה, ונזכה לגאולה השלמה, וכשהוא אמר די לצרותינו. תראו רבותיי, כל מה שקורה זה לא סתם, זה דווקא בזמן שמשמור ויציל, כיוון שזה ימים
שיש עליהם יותר תביעה, רחמנא ליצלן. הימים האלה הם ימים של דין, כיוון שהקדוש ברוך הוא כביכול יש זיכרון של מעשה של חוסר כבוד בין אדם לחברו. ממילא כשמתחזקים בדבר הזה וכל אחד יסתכל על עצמו, אז זה יביא לקדוש ברוך הוא ללמד סניגור על עם ישראל, ונזכה לגאולה השלמה, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות. רבי חנינא בן עקשיא אומר, אני חייב לצאת, מכינה. יברין, אני חייב לצאת פשוט, חכה לי, חברו אותה. מה אומר, חברו אותה?